פרק י"ט. וירגז המלך ויעל על עליית השער ויבק, וכה אמר בלכתו: בני אבשלום, בני בני אבשלום, מי ייתן מותי אני תחתיך, אבשלום בני בני. ויוגד ליואב: הנה המלך בוכה, ויתאבל על אבשלום. ותהי התשועה ביום ההוא לאבל לכל העם, כי שמע העם ביום ההוא לאמור, נעצב המלך על בנו. ויתגנב העם ביום ההוא לבוא העיר, כאשר יתגנב העם הנכלמים בנוסם במלחמה. והמלך לאט את פניו, ויזעק המלך קול גדול: בני אבשלום, אבשלום בני בני. ויבוא יואב אל המלך הבית, ויאמר: הובשת היום את פני כל עבדיך הממלטים את נפשך היום, ואת נפש בניך ובנותיך, ונפש נשיך ונפש פלגשיך, לאהבה את שונאיך ולשנוא את אוהביך, כי הגדת היום, כי אין לך שרים ועבדים, כי ידעתי היום, כי לו אבשלום חי, וכולנו היום מתים, כי אז ישר בעיניך. ועתה קום צא, ודבר על לב עבדיך, כי ואדוני נשבעתי, כי אינך יוצא אם ילין איש איתך הלילה. וראה לך זאת מכל הרעה אשר באה עליך מן נעוריך עד עתה. ויקום המלך וישב בשער, ולכל העם הגידו לאמור: הנה המלך יושב בשער. ויבוא כל העם לפני המלך, וישראל נס איש לאוהליו. ויהי כל העם נדון בכל שבטי ישראל לאמור: המלך הצילנו מכף אויבינו, והוא מילטנו מכף פלשתים, ועתה ברח מן הארץ מעל אבשלום. ואבשלום אשר משכנו עלינו מת במלחמה. ועתה למה אתם מחרישים להשיב את המלך? והמלך דוד שלח אל צדוק ואל אביתר הכהנים לאמור: דברו אל זקני יהודה לאמור, למה תהיו אחרונים להשיב את המלך אל ביתו, ודבר כל ישראל בא אל המלך אל ביתו. אחי אתם, עצמי ובשרי אתם, ולמה תהיו אחרונים להשיב את המלך? ולעמסה תאמרו: הלא עצמי ובשרי אתה, כה יעשה לי אלוהים וכה יוסיף, אם לא שר צבא תהיה לפני כל הימים תחת יואב. ויית את לבב כל איש יהודה כאיש אחד, וישלחו אל המלך: שוב אתה וכל עבדיך. וישוב המלך ויבוא עד הירדן, ויהודה בא הגלגלה ללכת לקראת המלך, להעביר את המלך את הירדן. וימהר שמעי בן גרה בן הימיני אשר מבחורים, וירד עם איש יהודה לקראת המלך דוד, ואלף איש עמו מבנימין, וציווה נער בית שאול, וחמשת עשר בניו ועשרים עבדיו איתו, וצלחו הירדן לפני המלך. ועברה העברה להעביר את בית המלך ולעשות הטוב בעיניו, ושמעי בן גרה נפל לפני המלך בעוברו בירדן. ויאמר אל המלך: אל יחשוב לי אדוני עוון, ואל תזכור את אשר העבה עבדך ביום אשר יצא אדוני המלך מירושלים,
לשום המלך אל ליבו. כי ידע עבדך כי אני חטאתי, והנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף לרדת לקראת אדוני המלך. ויען אבישי בן צרויה ויאמר, התחת זאת לא יומת שמעי, כי קילל את משיח אדוני. ויאמר דוד, מה לי ולכם בני צרויה, כי תהיו לי היום לשטן? היום יומת איש בישראל, כי הלא ידעתי, כי היום אני מלך על ישראל. ויאמר המלך אל שמעי, לא תמות. וישבע לו המלך. ומפיבושת בן שאול ירד לקראת המלך, ולא עשה רגליו, ולא עשה שפמו, ואת בגדיו לא חיבס למן היום לכת המלך עד היום אשר בא ושלום. ויהי קיבה ירושלים לקראת המלך, ויאמר לו המלך, למה לא הלכת עמי מפיבושת? ויאמר, אדוני המלך, עבדי רימני, כי אמר עבדך, אחבשה לי החמור, וארכב עליה ואלך את המלך, כי פיסח עבדך. וירגל בעבדך אל אדוני המלך, ואדוני המלך כמלאך האלוהים, ועשה הטוב בעיניך. כי לא היה כל בית אבי, כי אם אנשי מוות לאדוני המלך, ותשת את עבדך באוכלי שולחנך, ומה יש לי עוד צדקה ולזעוק עוד אל המלך? ויאמר לו המלך, למה תדבר עוד דבריך? אמרתי, אתה וציבה תחלקו את השדה. ויאמר מפיבושת אל המלך, גם את הכל ייקח, אחרי אשר בא אדוני המלך בשלום אל ביתו. וברזילי הגלעדי ירד מרוגלים, ויעבור את המלך הירדן לשלחו את הירדן. וברזילי זקן מאוד, בן 80 שנה, והוא חלקל את המלך בשיבתו ומחניים, כי איש גדול הוא מאוד. ויאמר המלך אל ברזילי, אתה עבור איתי, וחלקלתי אותך עמדי בירושלים. ויאמר ברזילי אל המלך, כמה ימי שני חיי, כי אעלה את המלך ירושלים? בן 80 שנה אנוכי היום, האדע בין טוב לרע, אם יטעם עבדך את אשר אוכל ואת אשר אשתה, אם אשמע עוד בקול שרים ושרות, ולמה יהיה עבדך עוד למסע אל אדוני המלך? כמעט יעבור עבדך את הירדן את המלך, ולמה יגמלני המלך הגמולה הזאת? ישוב נא עבדך ואמות בעירי עם קבר אבי ואמי, והנה עבדך חמהם יעבור עם אדוני המלך, ועשה לו את אשר טוב בעיניך. ויאמר המלך, איתי יעבור חמהם, ואני אעשה לו את הטוב בעיניך, וכל אשר תבחר עלי אעשה לך. ויעבור כל העם את הירדן, והמלך עבר, וישק המלך לברזילי, ויברכהו, וישוב למקומו. ויעבור המלך הגלגלה, וכמהן עבר עמו, וכל עם יהודה העבירו את המלך, וגם חצי עם ישראל. והנה כל איש ישראל באים אל המלך, ויאמרו אל המלך, מדוע גנבוך אחינו איש יהודה, ויעבירו את המלך ואת ביתו את הירדן וכל אנשי דוד עמו? ויען כל איש יהודה על איש ישראל, כי קרוב המלך אלי, ולמה זה חרה לך על הדבר הזה? האכול אכלנו מן המלך, אם נישאת נישא לנו?
ויען איש ישראל את איש יהודה ויאמר, עשר ידות לי במלך וגם בדוד אני ממך, ומדוע הקילותני? ולא היה דברי ראשון לי להשיב את מלכי, ויקש דבר איש יהודה מדבר איש ישראל.